בית הכנסת במעון נירים בנגב הצפוני נמצא ב... ליד צומת נירים. בית הכנסת נבנה במאה השישית לפני הספירה בתקופה הביזנטית. למעשה הוא נמצא בצלילת, הוא ונחשף בצלילת הכביש בשנים 1957-58. יש בו... פירות, בעלי חיים, עצדקל, שופר, לולב, אתרוג, סבלים ואפילו הסמל של שבט יהודה, אריות. יש פה גם כתובת, פסיפס, שעליה נמצאים שמות התורמים. כתוב, זכרין לטוב כל קהילה דיעבדו אדם פסה, דאישים תמה ויהודה תיהו תג תרא דינרים. כלומר מי שתרם זה תומא ויהודה שהם תרמו את שני הדינרים שהיו אולי זקוקים לבית הכנסת